כיסינו את השאלה הראשונה. חבר הכנסת אלעזר שטרן, בבקשה, אדוני. מוותר. חבר הכנסת דב ליפמן, בבקשה, אדוני, השאלה שלך לשר. כבוד השר אריאל, בבית שמש תוכניות לבניית שכונות חדשות ובתוכן אלפי יחידות דיור שיתאימו לציבור מאוד ספציפי. מה נעשה במשרדך על מנת לוודא שהתכנון וסגנון הבנייה יהיו כך שיתאימו למגוון רחב של אוכלוסיות? תודה רבה. תודה, חבר הכנסת ליפמן. כבוד השר, בבקשה. תודה לחבר הכנסת ליפמן. במשרדנו, במשרד הבינוי והשיכון, יש מושג, יש אריאל הראשון, אריאל השני, אנוכי אריאל השלישי. זאת לדעת שאריאל השני, קודמי בתפקיד, אכן נתן הנחיות בבית-שמש שפירושם שדרך התכנון של הבתים, דרך התכנון של התשתיות וכדומה, יש עדיפות, אבל לא דבר מוחלט, יש עדיפות לציבורים מסוימים. אני חושב, אמרתי את זה לפני הבחירות, אני אומר את זה גם אחרי הבחירות, בבית-שמש צריך להיות מקום לכולם. זו הנחייתי למוסדות התכנון של משרד הבינוי והשיכון. צריך כמובן שיתוף פעולה עם העירייה, אחרת זה הרבה יותר קשה. כן, אבל מי כמוך יודע, ראשי ערים נבחרים בבחירות מוניציפליות של האזרחים. אני לא בחרתי בבית-שמש, אין לי זכות בחירה. אנחנו עובדים עם מי שנבחר בבחירות דמוקרטיות. זה לא אומר שהוא מחליט, אבל אנחנו צריכים שיתוף פעולה איתו, אחרת קשה מאוד לעשות משהו. אז הציעו לי, אז אל תיתן לו זה ואל תיתן לו זה. מה זאת אומרת? מה, עכשיו נעניס את כל תושבי בית-שמש? חברים, אנחנו לא עובדים ככה. אני הנחיתי במשרדי לעשות בחינה של התוכניות, לא הקיימות עכשיו שמשווקים אותן עכשיו, זה מאוחר מדי, אלא לתוכניות הבאות, ויש לנו מלאי תכנוני בבית-שמש של כ-15,000 יחידות דיור, ואנחנו בוחנים ממש עכשיו, זה לא התחיל היום, זה כבר התחיל קודם, לפני כמה חודשים, לבחון איזה תוכניות ניתן לשנות בלי לעכב עיכוב משמעותי. אם זה עיכוב קטן, נבחן. אם זה בכלל לא מעכב, אהלן וסהלן. אם זה מעכב, זאת שאלה, כי כידוע צריך לשווק הרבה יחידות דיור, זו התשובה לעליית המחירים, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לא לשווק דבר שבשל ומוכן. אני מזכיר לכם גם שהממשלה אישרה מיליארד שקל לכביש 38 כדי לאפשר את השיווקים. כביש 38 זה הכביש משער הגיא דרומה לכיוון בית גוברין, זה סכום עתק. בקושי אפשר להגיד אותו, מיליארד שקל לכביש אחד, כביש קיים. כדי לאפשר את השיווקים, זה נוגע לבעיית החסמים, שיש פה שאלה שמישהו שאל מה זה החסמים. הנה לכם דוגמה, שבלי זה, לפי החוק, בגלל התניה בטאבע, אי אפשר לשווק יותר. ולכן הממשלה אישרה כמיליארד שקל לכביש הזה, ואני מקווה שנוכל לשווק הרבה יחידות דיור לכל הציבורים הקיימים במדינת ישראל. תודה. האם שאלה נוספת באותו נושא לחבר הכנסת ליפמן? לא, מסתפק בתשובת השר.